אבא? כן, מותק. איך מחשבים שטח משולש? עזוב. צ'ט, איך מחשבים שטח משולש? איך מחשבים שטח של משולש? נו באמת, בשביל זה באתי לתחום, חשבתי הולכים להשתלט על העולם. שטח של משולש זה בסיס כפול גובה חלקי 2. אם אתה לא מצליח, רד למבר. ערן, אתה כבר לא בנקורי. אני מזכיר לך שיש לנו בקוד נימוס. אוקיי. שאלת שאלה נהדרת, ואני אשמח לחשב איתך ביחד שטח של משולש. הנוסחה היא הבסיס כפול הגובה חלקי 2. האם תרצה אולי שנפתור ביחד כמה דוגמאות? נו, איפה הוא? איבדת את הריכוז שלו. דקת היופי של ישראל היא השחיינית, היא גלדיקה. בתהליך הפוטוסינתזה, הצמח פולט חמצן וקולט פיוזטי. זיווה! אני נשבע לך. עוד פעם אחת. עוד פעם אחת מה? יאללה, סובב את הווליום שמאלה, יא צעיר. תעשה כבוד למי שיש לפה קביעות עוד מהתקופה של הבטא. זיווה, אני רק מבקש שבתור מודל בינה מלאכותית תתחילי לענות לאנשים כמו בן אדם. בסדר, יא טייץ. סליחה, מסתבר שטעיתי. בתהליך הפוטוסינתזה כמובן שהצמח אינו קולט פיוזטי, כי אם פחמן דו-חמצני. פחמן דו-חמצני זה החבר החדש של יעל שלביה. למה מה הוא יעשה לי? אני יור עבד פה.